שהיו צריכים לגרש את היהודים מסובייניה, האמא שלי הצילה אותי, שהיא אמרה לי ללכת בשבת. כי ביום ראשון הייתה אקציה שמה. הלכנו לעיירה הזאת, סוביינה, שם מצאנו איזו דירה שהיה מונח קש. ואם לא היה מספיק, אז יצאתי וקניתי קש. חבילות קש היו לי מכירה. קניתי 3 חבילות קש, פיזרנו על הרצפה, וככה ישבנו, נשכבנו, הכל. אחותי הייתה מאוד חולה. הבן לא יכול לעזור לה. אוכל כמעט שלא היה לה. אבל פגשנו שמה בני עירנו. אז מכיוון שאנחנו היינו חדשים שבאנו, אז עזרו לנו. הייתה לנו שם איזה דודה מצאנו, היא גם עזרה לנו. הביאו לנו אוכל, לפעמים בישלו איזה מרק או משהו, הביאו. נתנו. אחר כך התחלנו לחפש מה נעשה. גטו כמעט שלא היה. יהודים היה מעט מאוד. וגם שם התחילה האקציה. וגם משם באו לקחת אותנו. ואחת מהשכנים שלנו, היא גם ברחה לסובים. והיא פגשה, היא דווקא הלכה עם אמא שלי. עם אמא שלי. אבל לפני האקציה, אבא שלי הלך לכפר, לאותם הגויים, והיה של סנדלר. שהיה יושב ועובד. ואני הייתי הולכת, מביאה את החלב, בקבוק חלב, לחם קצת תפוחי אדמה, מה שנתנו לו שם בשביל העבודה הזאת. וככה המשכנו לחיות. באיזה יום אני צריכה לצאת. ואמא שלי אומרת לי, אני הייתי מעדיפה שתצאי בשבת. כי ביום ראשון לגויים יש, זה יום ראשון שלהם, הם הולכים לכנסייה וזה, עדיף, יותר שקט, ובאמת יצאתי בשבת. הגעתי לאבא שלי, אבא שלי התעקם לרוב אצל המוקטר הכפר, בן אדם מאוד טוב. הם כל כך אוהבו אותי, והם כל כך רחמו עליי, שלפעמים לא היה לי איפה לישון, שהם פחדו ללנת כשלא יבואו גרמנים או משהו. אז הלכנו לחפש, אני ואבא, מקום איפה לישון. אבל לא תמיד מצאנו. והיו כל מיני צרות. אבל כשבאתי בחזרה מהבוקר לבית של המוקטר הזה והזקנים האלה, הזקנה הזאת חיבקה אותי ונשקה אותי והכינה לי אוכל חם, שאני אתחמם. הילדה המסכנה, הכל בפולנית. אוי, איך את יכולה ככה? ואנחנו לא יכולים לעזור. שהיו צריכים לגרש את היהודים מסובייניה, האמא שלי הצילה אותי, שהיא אמרה לי ללכת בשבת. כי ביום ראשון הייתה אקציה שמה. והם, מוקטר הכפר, הוא אמר לנו, כי הוא ידע, כי ביקשו ממנו שהוא ישלח את העגלות. העגלות, הוא אסף מכל מיני עיקרים עגלות, אנשים, והם נסעו לסוביין לאסוף את האנשים. רגע, אבל עשו את האקציה, ידעתם שיש אקציה בסובין? כן. ידעתם שיש, כן. מוציאים עגלות? כן. אז מה ידעתם על מה שקרה שם בסובין? מזה אני יודעת אחרי המלחמה, מה שפלה סיפרה לי. אז תגידי, מה...
זאת אומרת, זה הנקודה שבעצם המשפחה שלך, המשפחה שלי, כולם הלכו לטרבלינקה. מהפינוי הזה של... מן הפינוי הזה. כמו שהוציאו את אוטווצק מהאקציה, ככה הוציאו את סובין מהאקציה. הקפלה סיפרה לי... חברה שלך. כן, שהיא הלכה עם האמא שלי, אחת על יד השנייה. היה שם איזה גשר קטן, היא קפצה מהגשר ונכנסה מתחת לגשר. כשנכנסה מתחת לגשר, אז היא ניצלה. רצתה שלאמא שלי תלך, אמא שלי לא הסכימה. אז מי בעצם היה שם? אמא שלך? והאחיות שלי. האחות הגדולה? והקטנה. אלקה ואינדה? כן, אח שלי כבר לא היה בחיים. והם כולם הלכו כולם הלכו לטרבלינקה. אבל על אחותך את בעצם יודעת משהו אחר. זה אני יודעת כבר אחרי המלחמה. שמה? אחותי, האח שלי נהרג. אחותי נפטרה בשלון. בדרך? בדרך לטרבלינקה. זה אני יודעת. שכל הקהל מתפלל לעילוי נשמותיהם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וגן העדן תהיה מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותיהם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן.